בחיים שלי זה סרט יש לי אבא גנוב ואני מרגיש את זה בפנים וזה כתוב למעלה שכתוב מה כתוב מכתוב אני כבר לא יודע מה קורה יוצא מתוך הכלוב הזה ברגע שתפסתי אני הבנתי אני הולך להיות ראפר דומיננטי אגרסיבי, מסיבי, אטרקטיבי ומביא את זה עכשיו בקטע פאקינג תל אביבי אז אתה יודע עד בצהריים אין ג'חנונים יותר, זה כאילו, זה הדיבור. הולכים להביא את הפאקינג ג'חנון. אבל שעברה, נסענו לתל אביב, אחי, תל אביב בשבת, אתה נראית כאילו סצנה מהמתים המהלכים, אתה יודע, כל הרחובות ריקים, אנחנו רצים ג'חנונים, אחי, בין סמטה לסמטה. ומה אנחנו מוכנים לעשות בשביל להביא את הג'חנון? הכל. הכל. אולי פשוט נשב נאכל שם ונביא ללידור. אז זו, השאלה יותר טוב. בוא נשב נאכל שם ולא נביא ללידור. זה בתיאבון, אה? אנשים ג'חנון. איך אוכל יפה. אני חשבתי, אולי נשב נתעניין כזה, מה קורה איתם? אתה יודע, שלוחם, שבת שלום. נראה טעים פה. מה זה, מה המאכל הזה? מה זה, בוא נאמר, איך קוראים לזה? תשמע, אני שמעתי שאתה איזה מוכר כזה מהפייסבוק וזה, ואני מה זה לא מעודכנת ולא נעים לי. אם אין ג'חנון, אנחנו מעלים הכל הרשת, גברת. חייב עכשיו לעלות את זה, נשמע. בוודאי. רגע, להכניס את הבטן, אל תלכי. אימא, איזה הפתעה. איזה חבר מנק, זה הוא ייקח כל הזירו כמו הביאו למתן מאפרה, אבל לא. הוא משתמש בזה. אני פה רחוק. העלינו סטורי, איפה אתה אח שלי? וצילמנו את המלבי. לידו רשם לי, סגור, נקודה. סגור, וואו, בעיה. איפה אתה? בבית. לא מאמין לך. מה, עשית לגניאבלי? אנשים אוהבים לראות סבל של אנשים אחרים, אתה לא יודע את זה? איי, איי, איי. טוב, מתי אתה מגיע? מתי אתה חוזר? הם לא בדוק, שחוזר. מישהו חזר אלינו מגני אבנה? כמה התבאסת מאחד עד עשר שראית את הסטורי? וואי, התחלתי להגיד לעצמי בראש כל מיני דברים כאלה. תשמע, אני לא מבשל להם יותר בחיים. לא משנה מה קורה, אני לא מבשל לכם. אני מכין ארוחות גורמה כאילו רק לעצמי, לבן אדם. תכננתם לבוא לפה כבר אחרי כל הסטורי שהעליתם, שאני אמריר כבר, ולהגיד לי אין. כן, להגיד אין אוכל. שתתעצבן, ואז נעלה את האנה. תרצח את אחד מאיתנו. שלחתי הודעות והתקשרתי לכל החברים התימנים שלי. לכולם נגמר גם. חבר אחד, חצי תימני, קוראים לו בן רצון. איזה ג'אנט, תראה כמה ג'חנונים, אחי. זה הפיצוי? וכל זה שלי? כל זה שכחתם, זה לא... אבל אתם לא אוכלים. בני יודע שאתה חולה לביצים. אבל אתה עכשיו צריך לפצות את איכשהו. אני ובן חברים נגיד. הבאתי לך שקשוקה לפי דעתי, זה מעלו מעבר. אז בא לי עכשיו, איפה היא? אכלנו אותה. היינו רעבים אותה, אמרת שאתה הולך לגן יבנה. בונה, אתם לא רואים בעיניי. מה קורה חברים? אז כמו שאתם יודעים, אנחנו נמצאים בשיתוף פעולה עם אתר המותגים One Project. באתר אתם תוכלו למצוא את כל המותגים שאתם אוהבים ולהזמין אותם ישירות עד הבית. אז בבקשה, כל מי שמתכנן לעשות קניית בגדים בזמן הקרוב, תיכנסו לאתר שלהם, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן, תשתמשו בקוד קופון MyVay ותקבלו 15% הנחה על כל הפריטים שנמצאים באתר. ולענייננו, לפני כמה שבועות קיבלנו נעליים מ-One Project והיו כמה חברים שמאוד אהבו את הכיתוב על הנעל. זה ממש מגניב. נכון, זה מגניב. אפשר גם לעשות לי אחד כזה? וואי, לא. אז החלטנו להפתיע אותם ולעשות להם נעליים עם השמות שלהם. מה הדבר שהכי היית רוצה לקבל? שאתה יכול ללכת איתו. ולנעול. מה אחי? שור! אחי, זה אדום! אני אוהב אותו! יש פה רצון ויש פה בן. איזה קטע, זה גם השם שלי! האמת שאני מחצי לקנות נעליים ממש כאילו בשבוע האחרון ואין לי זמן, אחי, בשיט. אז זה בבור לכי. וואי, אחי, תודה. זה בבור בזמן. יואו, אחי. אחי, תתחדש. יש לי רעיון, היי וואן פרוג'קט, יש לי 250,000 עוקבים וכדאי לכם להביא לי נעליים לסקי, ואני אתן לכם שאוט אאוט גם ביוטיוב, יש לי... היא מתחילה פה ביזנס, אתה מבין? כן, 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 זה טוב. אתה מכיר? כאילו היא לא יודעת. כאילו לא יודעת. עמית, מה הדבר שאת הכי רוצה? תגידי נעליים. נעליים. מה, של השם שלה? של השם שלי! יש את הריק שלא צריך להביא לך. לא צריך להביא לך. אבנשטיין, אבנשטיין ממשיך לסוליה. זה ארוך מידע. אני ראשונה. עמית ראשונה. כי את ריאקשן מוגזם, צריך לשמור אותו לסוף. אוקיי. השם שלי! תודה, תודה. כפור! איזה שם משפחה ארוך יש מיקים שלי, תודה רבה רבה לכם. זה אומר שאני חלק מזינס מייבאי. זה אומר שיש לך נעליים עם השם שלי. זה מה שזה אומר, תודה רבה. הם ממש רצו נעליים כאלה. אני לא יודעת מה איתך, אני קיבלתי מדפסת של האיש. מתחיל הטרש. תודה רבה שלום חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שוב תודה רבה ל-One Project, אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן, אז אתם מוזמנים להיכנס ולהתחדש. שאוט-אאוט ענק לשני אסף המאלפת. כלבים, היא מאלפת כלבים, אני כזה מצחיק. שני, תודה רבה שאת צופה, תירשמו כמנוי, תפלו את הפעמון ותעקבו אחרי גם באינסטגרם, ואנחנו ניפגש בוולוג הבא חברים, לאהבתם. מילה
לאללה תעלה למיליון עוקבים, אני אעלה ל-2000. 2019 עוקבים. החיים של צ'ירי פאקינג בחורה אמיתית ואיכותית, עזוב אותך מכל השיט, נוצצת כמו תכשיט, מדבר את הדברים הכי יפה וגם נשית על חושית, כן מרגיש ויברציה אמיתית אחי, זה משהו אמיתי אחי, עזוב אותך מחרת, אה? אתה קולט מה שאמרת? כל מה שסיפרת, הסיפור הזה, זה מה שאתה אומר לעצמך, היא יפה גם בלי איפור וזה מטריף אותי. אחי, זה מטורף. פוסית מטורפת שלא מרימה את האף, אני שולף את הקלף, אחי, כל כך טובה, יפה, ווואלה, אחי, מת להביא לקף. סתם, אחי.